עבדתי על תחושת זמן, באיזה אופן אפשר להעביר את התחושת זמן. והעסיק אותי העניין של מה קורה כשאנחנו ממצמצים. זאת אומרת, כל פעם מצמוץ, בעצם אנחנו אף פעם לא רואים תמונה אחת. אם אנחנו ממצמצים, הכל מתחלק למין חתיכות קטנות כאלה, וכאילו הרגע נפרס בזמן. זאב, וזו דמות שאני פשוט מריצה אותה דרך נופי ירושלים, ונופים היסטוריים. מבחינתי זאב זה משהו שמנער את הסביבה, משהו שנועד לזעזע, לתאר או להכניס איזשהו גורם שהוא מכניס חיים לתוך הנוף. שוב, הכל בא מתת מודע, כן? איכשהו זה נבנה, ואחרי זה במודע זה מתארגן, כן? אני עושה את הקומפוזיציות, את החלוקות, את התכנון. אז היה זאב, אחרי זה צמחו לו כנפיים, באיזה שלב נוספו הדגים. מישהו נכנס לסטודיו פעם וראה את זה ואמר, זה בעצם מתחת למים, נכון? אני הסתכלתי על זה, אמרתי, וואלה, נכון.